שלום לכם מכלכליסט TV. לרגל 20 שנה למדד תל אביב 100, אנחנו ממשיכים עם הפרויקט המיוחד שלנו ונפגשים עם מנהלים מחברות בולטות במדד. והיום אנחנו עם אלפרד אקירוב, יושב ראש ובעל השליטה בקבוצת אלרוב. תהיה באלרוב היום היא מפתחת עסקים במרכז אירופה, בעיקר בשוויץ. אנחנו פעילים שם בנכסים מניבים לטווחים ארוכים, וההתפתחות מאוד משביעה רצון. אנחנו כל שנה גדלים בין 10% ל-20% בנכסים ובהכנסות. זה משהו לגבי בתי מלון. אנחנו הרי, החברה פועלת בשני זרועות. זרוע אחד זה נכסים מניבים, הזרוע השנייה בתי מלון. אנחנו פתחנו ברבעון הראשון את מלון קונסרבטוריום באמסטרדם. מבחינת היענות של הציבור והמלון, הוא תפס מקום ראשון באמסטרדם. הדרישה עצומה גם למקומיים וגם לתיירים, ובייחוד במסעדות ובאירועים. את המלון השני אנחנו פותחים ברבעון השלישי, זה בתחילת יולי, לאולימפיאדה, שזה בלונדון, וגם שם זה נראה מאוד מבטיח. אז אלפרד, איפה אתה רואה את קבוצת אלרוב בעתיד הרחוק? בטווח הארוך אני רואה את הקבוצה שמתפתחת בשני הזרועות האלו, בצורה מאוזנת, חצי ב-50% מההשקעות או מההכנסות יהיו בתשואות בנכסים מניבים, ושאר בבתי מלון במדינות מרכזיות, בערים מרכזיים באירופה, שהתפוסות מאוד גבוהות, כמו פריז, לונדון ואמסטרדם. אנחנו בסוף השנה או בתחילת שנה הבאה, יש לנו מלון באמסטרדם, בפריז, שנסגור אותו, ונתחיל לשפץ אותו ולהביא אותו לרמה ששאר הבתי מלון שיש לנו בחברה. והרמה של המלונות שלנו היא ברמה הגבוהה ביותר באירופה. ואיפה אתה רואה את עצמך בשנים הקרובות? נמשיך להוביל את החברה. כצ'רמן, לא כמנהל, כיושב ראש. איך אתה רואה את הענף בשנה הקרובה? קודם כל, בחוץ לארץ אני לא יודע, אני עובד רק בשוויץ. אני עובד בשוויץ וקצת בצרפת. אז בשוויץ אנחנו לא בונים או לא נכנסים לעסקאות, רק כשיש לנו חוזים לטווחים ארוכים. ואני לא רואה שום סיבה שזה לא ימשיך להיות טוב, כי אנחנו לא יוזמים נכסים, ואחר כך יכולים להתקע עם נכסים לא מושכרים. אנחנו הולכים מראש לנכסים שיש להם חוזים ארוכים, וחוזים ארוכים זה מינימום 10 שנים, בין 10 ל-25 שנה. איך אתה רואה את הענפים בהם אתה פועל בארץ ובחו"ל? תראה, שוק המקומי בנושאים שאני מתעסק איתם, זה דירות יוקרה ובתי מלון, אז ככה, דירות יוקרה, אין כרגע פרויקטים שיכולים לעניין אותי, זה כל פעם שיש מגרש טוב בתל אביב, אז קונים אותו בעסקת רכישה. ואני לא יכול להתעסוק בעסקות רכישה, כי מטבע הדברים הם משלמים את המחירים הכי גבוהים. אז כך שאני לא כרגע לא עובד פה בנושא הזה. לגבי בתי מלון, אז אני לא רואה שהמדינה מעודדת את זה, ויש לה רצון לעודד תיירות בארץ. תודה רבה לכם מכלכליסט TV.